נשים רבות סובלות מהתופעות המאפיינות חוסר איזון הורמונלי. אחת הדרכים בהן ניתן לעזור לנשים הסובלות מכך היא אבחון נטורופתי שבעקבותיו מותאם הטיפול. שלום לדוקטור יעל טוקצ'ינסקי, נטורופתית ומטפלת בדיקור. שלום. חוסר איזון הורמונלי הוא פונקציה של גיל או שגם בני נעורים יכולים לחוש אותו? לא, כולם, גם ילדים, גם מה שנקרא גיל זהב, וגם כל מה שבאמצע, זה יכול לקרות לכולם. רק מתבטא בצורות שונות. זהו, איך מתבטא חוסר איזון הורמונלי דווקא אצל בני נעורים? בני נעורים זה בדרך כלל חוסר איזון רגשי, נשירת שיער, אקנה, מה שנקרא בהמחרת חצ'קונים. אצל נשים בגיל פוריות זה סינדרום טרומביסטית, קושי להיכנס להיריון, כל מיני בעיות מחזור. אחר כך עם הגיל זה בעיות גיל המעבר. וזה בעצם אותו טיפול גם לבעיות של חוסר איזון הורמונלי שמביא אקנה לחוסר איזון הורמונלי שעושה בעיות שקשורות במחזור החודשי? זה רק מינונים שונים? קודם כל, יש לנו בגוף הרבה בלוטות הורמונליות, לא אחת, לא רק בלוטות מין. וכל הבלוטה מאזנים אחרת. אבל עם אותו סוג של תרופה רק במינון אחר? לא, קודם כל יש הרבה שיטות. זה תלוי בזה שיטה הוכים. יש שיטה נטרופתית, יש שיטה הומיאופתית, יש שיטות דיקור שונות, וכולם מאוד יעילים בטיפולים האלה. יש קשר בין חרדה, בין עצבנות, בין מצב נפשי לבין איזון הורמונלי? כן, קשר מאוד ישיר, כי בין מערכת העצבים למערכת ההורמונלית יש קשר הדוק, והגברת לחץ על מערכת העצבים בהכרח גורם להעלת לחץ על המערכת ההורמונלית, וזה משבש את פעילותה וגורם לחוסר איזון, אבל יש עוד הרבה סיבות אחרות גם לחוסר איזון. תזונה למשל? גם תזונה וגם חוסר בוויטמינים ומינרלים יכול לגרום לחוסר איזון הורמונלי. הדוגמה הקלאסית זה חוסר, זה תת פעילות בלוטת התריס, שאצלנו בארץ גם הקרקע, גם המים דלים ביוד, וזה גורם לתת פעילות בלוטת התריס שהיא מאוד נפוצה באוכלוסייה. גם טיפולים הורמונליים יכולים לגרום לזה, למשל גולות למניעת היריון, תרופות שנותנים לחולים אסתמטיים, חולים במחלות דלקתיות שונות, גם הורמונים שאנחנו מקבלים עם בשר, עם עוף, גם הורמונים שאנחנו שותים עם מים מזוהמים בהורמונים, גם יכול להיות למשל פעילות יתר של בלוטה זו או אחרת מסיבות שונות, תת פעילות של בלוטה זו או אחרת מסיבות שונות. אז איזה מענה אתם יכולים להציע לאנשים שסובלים מחוסר איזון? זה ממש, ברפואה משלימה יש ממש פתרונות מאוד מאוד יפות. גם כל סוגי דיקור עוזרים, גם שיטה נטורופתית, גם הומיאופתית. דיקור לאורך זמן או טיפול, סדרת טיפולים נגיד של שלושה מפגשים? שלושה אני לא מאמינה, אבל סדרה של 10 בהחלט... כן, יכולה להביא לשינוי משמעותי? משמעותי ודרמטי מאוד, וכל, יש, ברפואה משלימה יש הרבה פתרונות באמת. מה מציעה נטורופתיה? שלשום ראיתי בחורה, אישה צעירה יותר נכון, שהיה לה עקרות משנית, כלומר היה לה ילד, ואחרי זה היא הפסיקה לבייץ. במשך 15 שנה היה לה עקרות משנית, אחר כך בעזרת ההורמונים הצליחו לגרום לה לבייץ, אבל היא לא נכנסה להיריון. ואז היא פנתה לנטורופתיה, ואחרי טיפול, רק לפני שנה היא הגיעה, שלשום ראיתי אותה כבר עם תינוק. ברוך השם, יש גם בשורות טובות. כן, כן. תני לי דוגמאות של בעיות שנפטרו דווקא עם תוספי מזון. הנה זה טיפול, נטורופתיה זה טיפול שמתמקד בניקוי, בהסדרת תזונה ובתוספים, זה מה שבעצם עשו לה. יש גם טיפולים אחרים גם, ויש הרבה מאוד נשים שסובלות מחוסר איזון הורמונלי בכל הגילאים. נשים בגיל הפוריות למשל, יש תסמונת טרומביסטית, זה דבר שכמעט כל הנשים סובלות מזה, סובלות קשות. חלק מהנשים יש להם היבטים פיזיים, כמו כאבים ומחושים בכל מיני מקומות בגוף, הצטברות נוזלים, עלת במשקל. חלק אחר של נשים, דווקא יש להם יותר היבטים רגשיים, נפשיים, כמו עצבנות ורגזנות, את יודעת. תודה רבה, דוקטור יעל טוקצ'ינסקי.